איך הייתם מגיבים אם היו אומרים לכם שכדי להתקרב לאלוהים עליכם לוותר על השיער או על הפילטרים באינסטגרם? תרבויות רבות לימדו אותנו שעל מנת לעלות במדרגות הרוח, עלינו להתנתק מן החומר, לשכוח את הגוף ואת תענוגותיו ולשקוע ברעיונות מופשטים ולא בעיסוק בחיצוניות. הביטוי המובהק ביותר לגישה הזו הוא הנזיר, מי שמקדיש את חייו לעבודה הדתית. בניגוד לנזיר הקתולי שמחויב לתקנון נוקשה שגוזר עליו פרישה ממין ואכילה בצמצום, הנזיר המפורסם ביותר במקרא הוא שמשון, שלחם בפלישתים בתקופת השופטים, גיבור שלידו אפילו הרקולס מחביר. התלמוד מספר שהיה מסוגל להקיש ערים זה בזה, ושערו היה מצלצל כפעמון בעת שפסה את פסיעותיו האימתניות. כן, הנזיר העברי לא מצווה להתנזר ממין, אבל נשבע לגדל פרא את שערותיו, שבהן ראה שמשון את מקור עוצמתו, אם גולחתי ושר ממני כוחי. השיער, סמל הגופניות הבריאה, הוא בעל ערך במסורת שלנו. ישנם כללים זהירים ומדוקדקים לגבי גזירתו, וחוכמת הקבלה רואה בו ביטוי לשפע רוחני שמתפרץ מגוף האדם. עד כדי כך שעל פי ספר הזוהר ניתן ללמוד באמצעותו על הנפש. אם יש לכם שיער חלק, כדאי לעשות איתכם עסקים. אם קמתם בבוקר ושערכם כמות, לבכם כמות גם כן. שמשון צדק. כשדלילה אהובתו גילחה אותו באורמה, הוא נתפס בידי הפלישתים ולא יכול היה להתנגד. הוא בטח לגמרי בשיער המפואר ונותר חסר כל בלעדיו. במשנה משווים בינו לבין אבשלום, בנו המורד של דוד המלך, שמצא את מותו כששערותיו הסתבכו בעץ האלה. אבשלום נתגאה בשערו, לפיכך נתלה בשערו. הגוף חשוב ואין להתעלם ממנו, ומצד שני אסור להתמכר אליו. ממש כמו סטורי באינסטגרם, הוא חולף עם הזמן. האדם מוכרח להעמיד את זהותו על יסוד אחר, כפי שעשה שמשון עצמו ברגעיו האחרונים. כריח מכאן ומכאן הוא בחר להתפלל, זוכרי נינה וחזקי נינה, אך הפעם הזה האלוהים. תפילה שהשיבה אליו את הכוח שסר ממנו, והוכיחה שגבורה אמיתית לא תלויה בטלטלים, שממילא ינשרו יום אחד.